שלום לכולם, כאן חנה ויטינגר דרייפוס מישיבה דרישה, ואנחנו שוב גפת בדף היומי, שיתוף פעולה שלנו ושל הדרן. אומנם עברו כבר כמה שבועות מאז שנפרדנו מפרקים רביעי חמישי שעסקו בדיני הלוואה ודיני ריבית, אבל יש נושא מאוד משמעותי שנוגע גם הרבה לאקטואליה של הלוואות בימינו, והוא היתר עסקה שלא הספקנו לעסוק בו אז, והאמת שהזרע שלו נמצא בדף היומי שלנו בדף ק"ד, אז הנה לנו הזדמנות קצת לחזור אחורה. אני אגיד משפט שנחזור אליו בהמשך, אבל העובדה שהמקום שבו מופיע היתר עסקה הוא דווקא לא בפרקים רביעי חמישי שעוסקים בדיני הלוואות, אלא דווקא בפרק שלנו שעוסק בדיני עסקאות, היא בעלת משמעות ונחזור אליה בהמשך. אז בואו נראה. אז הגמרא אצלנו אומרת, אמרי נהרדי היס כפלגא מילווה, פלגא מילווה ופלגא פיקדון, עבוד רבנן מילתא דניחא ליה ללווה וניחא ליה למלווה. כן, אז בעצם הגמרא כאן מספרת לנו שחכמים התגייסו לייצר איזשהו מנגנון כלכלי, שזה מעניין כשלעצמו, כי ככל הנראה היה קשה למשקיעים, לאנשים בעלי עסק, שהיו זקוקים להלוואות כדי לפתח את הסטארט-אפ שלהם, את העסק שלהם, היה קשה להם לקבל הלוואות, כי כיוון שיש לנו איסור ריבית בתורה, כנראה שמלווים לא רצו להלוות, לא ליהודים לפחות, ובאים נהרדי, באים תלמידי החכמים ומייצרים מנגנון. המנגנון אומר, אנחנו עכשיו מייצרים עסק בין המלווה ללווה, בין המתעסק, בעל העסק, לבין בעל הכסף, בעל הממון, ונגדיר שחלק מהכסף הוא הלוואה, וחלק מהכסף הוא פיקדון. למה המערכת הזאת היא מערכת שיכולה לעשות, כמו שאומרת הגמרא, מילתא דניחא ליה ללווה וניחא ליה למלווה? כיוון שעל פיקדון אפשר לקבל רווחים, אפשר לקבל ריבית, לעומת זאת, הלווה גם כן מקבל מזה משהו, המתעסק, כיוון שעל פקדון אין אחריות במקרה של אונס להחזיר את הקרן, כלומר במידה ואדם מקבל פקדון ופתאום קורה צונמי, אז הוא מוגדר כאנוס והוא לא מחויב להחזיר אפילו את הקרן, את מה שקיבל. אז בעצם יש כאן חצי שבו הלווה נהנה מזה שאם קורה אונס הוא לא צריך להחזיר, והמלווה נהנה מזה שהוא יוכל לקבל רווחים, או במילים אחרות ריבית, וחצי מהכסף הוא הלוואה, ששם יש את הביטחון למלווה שהוא יקבל את הכסף, לא משנה מה יהיה, כי על הלוואה אין אונס אין פטור מאונס, מלווה להוצאה ניתנה, כמו שאומרת הגמרא, ובעצם הלווה הופך להיות בעלים על הכסף בתקופה שהכסף אצלו, וממילא האחריות המלאה שלו להחזיר את הכסף בסוף, לא משנה מה קורה. אז פה המלווה מקבל את הביטחון שהוא יקבל את הקרן בחזרה. מצד שני, הוא לא יכול להרוויח ריבית על זה, כיוון שזו הלוואה, וכאמור, על הלוואה אי אפשר לקחת ריבית, וזה בעצם הניח עלי ללווה שיש חלק מהכסף שהוא לא צריך לתת אחוזים למלווה. בסדר, זה בעצם הצעה כלכלית, מנגנון כלכלי שמציעים נהרדי, כדי לאפשר לבעלי עסקים בכל אופן לקבל הלוואות, אף על פי שיש איסור ריבית. הגמרא כאן דנה בהמשך לגבי החצי של ההלוואה, האם אנחנו מתייחסים אליה ממש כהלוואה על כל המשתמע מכך, מלווה להוצאה ניתנה, ואז המתעסק יכול לעשות עם הכסף בעצם מה שהוא רוצה, או שברור שהכותרת המנגנון הזה שחזל מציעים כאן, הוא בתוך הגדרה של עסקה, ויש כאן איזה שהוא ניסיון לייצר כביש עוקף לאיסור ריבית, ולכן הכסף הוא כן מוגדר ככסף שניתן למטרה מסוימת לפיתוח העסק, ולכן כל שימוש אחר בכסף בעצם הוא יהיה מעילה, פשיעה בכספים. השתא דאמרינן פלגא מילווה, אי באי למישתא בשיחא שפיר דמי, ככה חושבים בנהרדי, ורבא בא ומתנגד ואומר להכי קראו לעסקה, דאמר לה כי אהבין לך להתעסוק בי, ולא למישתא בשיחא. כן, אז זה מחלוקת של רבא ונהרדי, בואו נתקדם. עכשיו נחזור רגע אחורה לפרקים רביעי חמישי שעסקו בדיני הלוואה, ונזכר באיזשהו סיפור שלמדנו שמה, שממנו מתוך הגמרא וגם שיטות הראשונים, אפשר להגיע לאחת השאלות המרכזיות שעומדות ביסוד איסור ריבית, שתלווה אותנו גם להבין מה הקריטריון שאיתו חייבים לעבוד חז"ל והפוסקים, כשהם מנסים לייצר איזשהו כביש עוקף, או איזשהו מנגנון שיאפשר לתת הלוואה שבכל אופן המלווה מרוויח ממנה. אז בואו נזכר דף סמכת, רב חמא הוה מוגר זוזי בפשיטא ביומא. כלומר, רב חמא היה מלווה כסף בריבית, או בלשונה של הסוגיה, מזכיר כסף בריבית. קלו זוזי דרב חמא. הגמרא מספרת שרב חמא לא ראה סימן ברכה מהעסק הזה, ובעצם קרס העסק שלו, כמו שהגמרא אומרת בכמה מקומות, שמי שילווה בריבית לא יראה מזה סימן ברכה לעולם. ועכשיו באה הגמרא ואומרת, הוא סבר מה ישנה ממערה.
כן, אז באה הגמרא ובעצם מנסה להבין מה רב חמא חשב. רב חמא, אחד מהאמוראים, מכיר את איסור ריבית שבתורה. למה רב חמא חושב שהוא יכול להשכיר כסף? עכשיו בעצם הגמרא עונה, מה חשב רב חמא, מה ישנה ממר? אמר זה מעדר. כלומר בעצם רב חמא חשב מה שונה השכרת מעדר להשכרת כסף. ההבנה הזאת של רב חמא, שתכף נראה איך הראשונים ביקשו להסביר אותה קצת יותר פנימה, אבל מייצרת או מעמידה את אחת השאלות הכי חזקות שיש לנו בעולם של איסור ריבית. שהרי בעצם, מה זה ריבית? מה זה הלוואה? הלוואה זה להשכיר כסף. עכשיו, התורה מאפשרת להשכיר חפצים. כשאדם פותח עסק להשכרת מכוניות או השכרת מחשבים או השכרת כל דבר אחר שהוא חפץ, ברור שבסוף, בסוף תקופת ההשכרה הוא יקבל את החפץ, את הרכב בחזרה, וחוץ מזה מקבל עוד כסף. על מה הכסף? הכסף הוא בדיוק על הזמן שבו החפץ לא היה בשימושו, בשימושו של האדם ששכר אותו. מה ההבדל בין להשכיר חפץ, שזה מותר, לבין להשכיר כסף, שזה אסור? הרי גם בהשכרת כסף, אני בסוף אקבל את הכסף בחזרה, כמו שאני מקבל את הרכב בחזרה, ובהשכרת רכב אני יכולה לקבל ממון על הזמן שהכסף, שהרכב לא היה אצלי, ובהשכרת כסף לא. למה הלוואה שונה מהשכרה? למה בהשכרה מותר לקחת כסף על ההשכרה, שהיא בעצם סוג של ריבית, ובהלוואה פתאום זה מוגדר כריבית והדבר הזה אסור? זה בעצם מה שחשב רב חמא בפשט הסוגיה. אומרת הגמרא ולא היא, כלומר רב חמא טעה. למה רב חמא טעה? מרא הדרא בעינא וידיא פחתי, זוזא לה הדרא בעיניו ולה ידיא פחתי, סליחה. ורש"י כאן עוזר לנו להסביר את ההבדל בצורה קצת יותר סברתית, שגם תשרת אותנו בהמשך, אבל בואו רגע נחדד את פשט הגמרא. הגמרא מצביעה על שני הבדלים שיש בין השכרת חפץ לבין הלוואה של ממון. חלק מהגרסאות נוקטות רק אחד מההבדלים, אבל לא ניכנס לזה. מרא הדרא בעינא וידיא פחתי. כלומר, כשאני מזכירה חפץ, הוא חוזר אליי בסוף בעצמו. אותו חפץ שאני השאלתי, הוא החפץ שיחזור אליי, אותו מעדר שאני מכירה אותו. לעומת זאת בכסף, נתתי שטרות של כסף, סוף סוף אני אקבל את הסכום, אבל לאו דווקא את הכסף עצמו, כן, את המטבעות או את השטרות שאני נתתי. זה הבדל ראשון. והבדל שני, וידיא פחתי, כלומר, בהשכרה, החפץ עצמו עובר שימוש, כן, אותו חפץ שיחזור אליי, ויש בו בעצם פחת, כן, כמו שבעצם כמעט כל חפץ שמשתמשים בו, יש בו פחת. לעומת זאת בכסף, כסף אין בו פחת, וכסף כשיחזור אליי, חוזר אליי שטר אחר בכלל, כל הגדרת הפחת כאן היא חסרת משמעות. אגב, בעולם הכלכלי המודרני יש מה להתלבט, כיוון שיש אינפלציה וערך הכסף יורד ועולה, האם אפשר להתייחס לזה כאל פחת ממוני, אבל נשים את זה בצד. רש"י מנסה להסביר לנו למה העובדה שהמעדר עצמו חוזר, למה היא בעלת משמעות, והוא אומר את הדברים ככה. אותו כלי חוזר בעצמו בעין, ואינו הלוואה אצלו בדמים, והנקודה, ואין אחריותו עליו אם נאנס או נשבר מחמת מלאכה. כי לכך אין שכרו ריבית. כן, אז רש"י כאן בא ואומר, הנקודה זה לא רק שהמעדר עצמו חוזר, אלא העובדה שהמעדר עצמו חוזר, מספרת הבדל הרבה יותר דרמטי. מה ההבדל הרבה יותר דרמטי? שסוחר פטור מאונסים. כן, סוחר היה בפשיעה, היה בגניבה, היה באבדה, אבל באונסים הוא פטור. אם פתאום היה צונמי, היה איזשהו אונס גדול בעולם, אז יכול הסוחר לבוא ולהגיד, אם מצטער, היה אונס ואני פטור עכשיו להחזיר לך את המעדר. כלומר, בעצם כשאדם מזכיר משהו, הוא לוקח איזשהו צ'אנס, איזשהו סיכון, שעל הסיכון הזה, הוא מסביר לנו רש"י, זה בעצם מה שמאפשר לו לקחת דמי שכירות. לעומת זאת, הלווה חייב אפילו במסים. זה מה שמתחבא מאחורי העובדה שהוא לא מחזיר את אותו כסף, זה אומר, בעצם הוא הבעלים על הכסף באותו זמן שהכסף נמצא אצלו, מלווה להוצאה ניתנה, ולכן הביטוי המשפטי של זה הוא שבסוף מועד ההלוואה אני חייבת להחזיר את הכסף, יהיה מה שיהיה, זה לא משנה. האחריות מוטלת עליי, ולכן בעולם שבו אנשים נוהגים על פי עולם מוסרי, יש בעצם ודאות מלאה למלווה שהוא יקבל את הקרן בחזרה, וממילא הוודאות הזאת היא מה שלא מאפשר לו לקחת ריבית, שהרי מה שאפשר לו לקחת ריבית או דמי שכירות בסוחר, זה שתמיד יש איזושהי חוסר ודאות שאני אקבל את החפץ בסוף בחזרה, שהרי אולי יהיה אונס. אז כן, מה עולה כאן מתוך הגמרא? עולה כאן שההבדל שבין שכירות, השכרת חפצים לבין הלוואת כסף,
זה מידת הוודאות שיש למלווה, למשכיר, שהוא יקבל בסוף את החפץ חזרה, והאפשרות לקחת שכירות היא תלויה בחוסר הוודאות הזאת. היא מעין פיצוי או מעין מנגנון שמייצר איזון בין הסיכון שאני לוקחת לבין הרווח שאני מקבל. הנקודה הזאת יושבת גם בדברי תוספות כאן, שמנסה להסביר לי מה עשה רב חמה, הרי רב חמה מכיר את התורה, ואומר לי תוספות, רב חמה עשה איזשהו הסכם מיוחד עם האנשים שלקחו ממנו הלוואה. מקבל היה עליו אחריות אונסין, להכניס על כדעתך דשארי. כלומר, הסיבה שרב חמה חשב שמותר לו לקחת כסף ריבית, זה כיוון שהוא הלווה כסף בצורה כזאת, שהוא אמר, בניגוד להלוואות רגילות, שבה אתה חייב, הלווה, תהיה חייב להחזיר לי את הכסף אפילו במקרה של אונס, אני מוכן לקבל לעצמי את אחריות האונסין, וכיוון שנוצרת לי חוסר ודאות, חשב תוספות, חשב רב חמה, שמותר לו, בגין חוסר הוודאות הזאת היא לקבל, לתת, לקחת בעצם ריבית. ככה מסביר לי תוספות, ובעצם שוב, הגמרא אומרת שרב חמה טעה, אבל היסוד שעומד בתוך דברי תוספות הוא אותו יסוד שישב בתוך דברי רש"י, שאומר בעצם האפשרות לקחת כסף בסחירות, שהיא בגין הסיכון שהמזכיר לוקח, וממילא האיסור ריבית הוא קשור לוודאות המלאה שקיימת למלווה שהוא יקבל את הכסף בחזרה. הרי כבר מציע הצעה אחרת, רק נגיד אותה מבחוץ, שהנקודה היא כאן שבעצם ההשכרת הכסף של רב חמה לא הייתה כסף לשימוש, אלא כסף, מקום שבו משתמשים בכסף ככלי, כן? הסוחר הכסף או לוקח הכסף רצה לקשט את החנות שלו במעות, לקשט את לא יודעת מה, תקרית של פדיון הבן, כמו שעושים בכסף, וזה בעצם הייתה המחשבה של רב חמה, שכיוון שההלוואה לא ניתנה על מנת להשתמש בכסף, אלא על מנת להשתמש בכסף ככלי, זה מה שהתיר לו לקחת ריבית על הכסף, וכאמור גם המחשבה הזאת היא מחשבת טעות, שהסוגיה אומרת רב חמה טעה. העיקרון הזה שכאמור נמצא גם בדברי רש"י, בסוגיה, בהסבר שלו להדר בעינה, וגם בתוספות, בהסבר שלו דברי רב חמה, נטוע בתוך פרשנות כבר בפסוקים של הכלי יקר, שמנסה להסביר מה הרעיון של איסור ריבית, וככה אומר הכלי יקר, כי עיקר טעם איסור הריבית, הוא לפי שהוא מסיר מידת הביטחון מן האדם, כי כל בעל משא ומתן עיניו נשואות אל השם, לפי שהוא מסופק אם ירוויח או לא, אבל נותן בריבית, רווח שלו ידוע וקצוב, וסומך על ריבונו שבידו, ומן השם יסיר ליבו, כן? אז בא הכלי יקר ונותן טעם, כן, טעם הדקרה על המצוות, ואומר, מה הבעיה בריבית? הבעיה בריבית היא לא רק זה שהיא נושכת את הלווה, כמו שחזל אומרים, אלא יש כאן עוד בעיה יותר עמוקה, שאומרת, בעצם כשאדם עובד ומתפרנס בעולם, תמיד יש לו איזשהו חוסר ודאות, תמיד יש לו חוסר ביטחון שמכריח אותו להתפלל, לפנות לקדוש ברוך הוא, ולהיות אדם שעיניו נשואות אל השם, כמו שאומר הכלי יקר. אדם שמזכיר, גם הוא אדם שעיניו נשואות אל השם, שחס וחלילה לא יקרה אונס. אדם שפותח עסק, בוודאי שעיניו נשואות אל השם, הלוואי והעסק יצליח, וכן הלאה וכן הלאה. עסק של הלוואה בריבית, אומר לי הכלי יקר, הוא עסק שבו בעצם נוצר מרחב שבו אדם בטוח, בטוח בפרנסה שלו. הוא בטוח בפרנסה שלו, כי את הכסף הוא בוודאי יקבל בחזרה, את הקרן, שהרי אפילו אם קורה אונס, עדיין הלווה צריך להחזיר לו את הכסף. אני אומרת בסוגריים, אנחנו מדברים על עולם שבו אנשים מחזירים הלוואות, וגם רווח יש לו בוודאי, כיוון שהוא נתן, כן, הלווה את הכסף בריבית. אז בעצם אומר לנו הכלי יקר, הבעיה המרכזית שיש לנו בתוך איסור ריבית, שהיא בעצם המכוננת את איסור ריבית, וכאמור היא באה לידי ביטוי בפרשנות רש"י לסוגיה בסמך ת', מה ההבדל בין סחירות המותרת לבין ריבית שאסורה, ובא לידי ביטוי בפרשנות תוספות, שמנסה להסביר לי למה רב חמה טעה וחשב שהוא יכול להזכיר כסף עם ריבית, אומרת שהבעיה זה שיש למלווה ודאות מוחלטת שהוא יקבל את הקרן בחזרה, ושהוא יקבל גם את הרווחים בחזרה, וזו בעיה כאמור רוחנית עמוקה. ממילא כשנבוא עכשיו לדון בהיתר עסקה, אני רוצה ללכת עם שלושת הנקודות האלה, כן, שעמדה בתוך דברי רש"י, בסוגיה בסמך ת', בדברי תוספות בסוגיה בסמך ת', והכלי יקר בפרשנות שלו לתורה, ולבדוק איך המנגנון הזה שיצרו חז"ל להיתר עסקה, שסוף סוף מבקש לאפשר לאנשים להלוות כסף בריבית, אם נגדיר את הדברים באופן קצת גס,
איך בעצם עדיין מה שהיתר עסקה תמיד צריך לעמוד בו, זה שהנקודה הזאת שאין כאן ודאות מוחלטת של המלווה שהוא יקבל את הקרן בחזרה ושהוא ירוויח, היא תמיד חייבת להישאר שם, אחרת זה באמת ביטול, בעצם התנגשות חזיתית בין דין התורה לבין המנגנון שחז"ל יצרו. אז נראה ארבעה גלגולים של היתר עסקה, הראשון בהם נמצא בתוך הגמרא, שראינו בדף היומי שלנו, דף ק"ד. אני מביאה כאן את הניסוח מהלכות גדולות, נמצא גם אותו דבר בריף, כי הוא נותן לזה ככה את התמונה המלאה, בואו נראה. מה הייתי אמה, עבדו רבנן מילתא דניחא ליה למלווה וניחא ליה ללווה? ניחא ליה למלווה, די אמר, נשאב את כולה עסקה הלוואה, אסיר ליה למלווה, למייך לרבך דאב לריבית. כלומר, אם נעשה את הכל הלוואה, המלווה לא יוכל לקבל ריבית. והיא אמרה לשאב לכולי פיקדון. אבל אם נעשה את הכל פיקדון, ואז אני אוכל לקבל ריבית, כי הרי על פיקדון אני אוכל לקבל ריבית, זה לא הלוואה. עדיין זה לא טוב למלווה. למה זה לא טוב למלווה? כי אם מיתניס או מיגניב, לית לה להשתלמו ממלווה ולא מידי. כלומר, אם יהיה אונס, אז בעצם המלווה יחסיד את כל הכסף, הוא לא יוכל לבוא ולתבוע אותו. נקפוץ לבניך ללולווה. די אמרת, נהיה וכולי הלוואה, קם לכולי בירושותא דידי, ואם מיתניס בה ישלו מכולי. כלומר, וגם זה עדיף, כי אם הוא יקבל את הכל בתורת הלוואה, אם העסק הכלכלי יקרוס, הוא יצטרך להחזיר את הכל, ומאיפה הוא יביא את זה? והיא אמרה, להא וכולי פיקדון, פיקדון ברשותא דמרקא, כל רבך דמטי, אסיר ליה להתפונה מיני, כן? אבל אם נעשה את הכל פיקדון, ואז הלווה, אם העסק יקרוס, לא יצטרך להחזיר, עדיין, כל רווח שיהיה לו, הוא יצטרך להתחלק בו עם המלווה. ולכן המנגנון הזה שמייצר חצי הלוואה וחצי פיקדון, הוא בעצם מייצר את העולם הטוב ביותר גם למלווה וגם ללווה, וכאמור אנחנו רוצים להסתכל רגע מהעיניים של המלווה, אז במנגנון הזה יש ביטחון למלווה, שחצי מהכסף הוא יוכל לקבל בחזרה, אפילו במקרה שהעסק יקרוס, זה חצי ההלוואה, והחצי מהכסף הוא יוכל לקבל רווחים, במידה והעסק יצליח, כאמור זה הגלגול הראשון. הגלגול השני מופיע בתרומת הדשן בסימן שין ב', והוא מציע את הדבר הבא. ומעתה יש תקנה לעשות כל המבואר לאל בשאלה בהיתר בדרך זה. שהוא בן הנותן יקבל עליו כל האחריות, אפילו של גניבה ועבדה, ויפריז על המידה לקבל עליו שאפילו אם יובדו, יוגנבו ויופסדו, אפילו בפשיעה יהיה באחריות. כלומר, בא תרומת הדשן ומציע מנגנון קצת אחר. הוא אומר, בוא נגדיר שכל הכסף הוא בעצם פיקדון. מה נפקא מינה שכל הכסף הוא פיקדון? שהמלווה לוקח על עצמו את האחריות לאונס, והוא כאן מגזים ואומר, אפילו אחריות על פשיעה, אפילו אחריות על גניבה ועבדה, כלומר אומר לעצמו המלווה לצורך העניין ראובן, אני נותן לך כסף כדי שתוכל לפתח את העסק שלך, ואני מוכן לקבל על עצמי כל אחריות שבעולם, במקרה שהעסק קורס, גם אם הוא קורס מחמת אונס, גם אם הוא קורס מחמת עבדה או גניבה, וגם אם הוא, אפילו אם הוא קורס מחמת פשיעה. למה שווה לראובן להלוות כסף בצורה כזאת? אז בואו נראה. אחים שמעון המקבל פשיעה בממון כל כך, שדומה אותי מזיק בידיים, מתחייב שמעון באחריותו, וגם יקבל עליו שלא יהיה נאמן, אפילו בשבועת דאורייתא, ואפילו על פי עדים, אפילו אין קוף שלא פשע בהן פשיעה גדולה שהוא כמזיק בידיים, רק אם יעידו לו הרב והשת, וחיי אגב לאנשים יושבי אוהלים בעיר, שיש להם ידיעה במסע ומתן שבעיר, רק הם היו נאמנים להעיד בראייה וידיעה גמור. כלומר, העסק הוא יותר מורכב. מצד אחד אנחנו מגדירים את כל הכסף כפיקדון. אחד, כמובן אנחנו מבינות פה שפיקדון הוא מאפשר לראובן למלווה לקבל רווחים על כל הכסף. כן? מצד שני, כדי לאפשר את זה, ראובן חייב להגדיר שזה לא הלוואה. איך ראובן יגדיר שזה לא הלוואה? הוא יקבל על עצמו אחריות, וכדי לצאת מהטעות של רבך, מהאחריות מלאה. לא רק אחריות על אונסין, אלא אחריות גם על גניבה ועבדה, ואפילו על פשיעה. אבל, כדי שהאחריות הזאת תיושם, יש כאן צעד שלישי. שמעון יהיה חייב להביא שני עדים שיעידו שהוא לא פשע. העדים האלה הם הרב והשליח ציבור, כלומר עדים נאמנים חזקים, וכמו שמסיים התרומת הדשן, ובדרך זו יהיה בטוח בקרן שלו, שירצה לעולם, שאם עבדו הוא יטעון ראובן שהפסידו במזיד בידיים, ולא יוכל שמעון לאמת דבריו רק על פי הרב והשץ, וקרוב וקרוב לוודאי שלא ידעו כל האחריות, ושאר אלה לקצוץ כדי מבואר להם. כלומר, בא תרומת הדשן ואומר, בתוך הסרטוט הזה שאני מציע, יש לראובן ודאות כמעט בטוחה, שבמידה והעסק יקרוס, הוא יקבל לפחות, יקבל את הקרן שלו. כלומר, שוב רגע נסרטט. מה בעצם מסרטט כאן תרומת הדשן? תרומת הדשן מציע
להגדיר את כל הכסף כפיקדון. ברגע שהגדרנו את כל הכסף כפיקדון, במידה ויש רווחים, ראובן רשאי לקבל רווחים, או במילים אחרות, ההלוואה היא סוג של הלוואה בריבית, פיקדון בריבית, והוא יכול לקבל רווחים וריבית בשם. אם העסק קורס, בעצם, כיוון שהגדרנו את זה כפיקדון וכפיקדון חריף, אז ראובן מפסיד את הקרן שלו. את זה ראובן לא רוצה. אז מה עושים? בעצם אומרים, אנחנו עושים תנאי שבו אני לוקח אחריות על כל דבר, אבל כדי לממש את התנאי, אתה צריך להביא שני עדים, הרע והשליח ציבור, שיעידו בביטחון מלא שאתה לא פשעת. כיוון שסביר להניח שהרע והשליח ציבור לא יוכלו לתת את העדות הזאת, כיוון שהם לא נמצאים כל הזמן בידיעה מה המתעשה, כן, הלווה עשה, בפועל מה שיקרה זה שסביר מאוד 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 להניח שהמלווה גם יוכל לקבל רווח במידה ויש רווחים בעסק, כיוון שהכל פיקדון, אין בזה איסור ריבית, וגם יוכל לקבל לפחות את הקרן במקרה שהעסק פורס, כיוון שסביר להניח ששימון לא יוכל להביא עדים נאמנים שהוא לא פשע. כן, אז שוב, מידת חוסר הוודאות נשארת כאן. איפה היא נשארת כאן? שבמקרה שכן, הרע והשליח ציבור יוכלו להעיד שבאמת הוא לא פשע בידיים וזה אונס גמור, אז ראובן יוכל אותה, ובמקרה של קריסת העסק הוא לא יוכל לקבל את הקרן. אבל למעט המקרה הזה שמותיר לנו את נקודת חוסר הוודאות, ההגדרה של כל הכסף כפיקדון אומרת אפשר לקבל רווחים על הכל, וזה לא ריבית כיוון שזה על פיקדון, כן, כמו שכירות, ובמקרה של קריסת העסק, אז רווחים אין, אבל את הקרן עצמה אני אוכל לקבל, אלא אם הרב והשליח ציבור יסכימו להעיד שלא הייתה כאן פשיעה בידיים בוודאות. אז כאמור, זו הצעתו של תרומת הדשן, שונה מההצעה של הגמרא שחילקה חצי הלוואה חצי פיקדון, הוא מגדיר את הכל כפיקדון. הגלגול השלישי, וזה בעצם האבא של היתר עסקה כמו שאנחנו מכירים אותו היום, מובא בתשובת המהר"א מקרקוב, היה רב של קרקוב, לא המהר"א מרוטנבורג, והוא אומר ככה, אנחנו חתומים מעט עמודים שקיבלנו מזומנים מיד פלוני בר פלוני בעסקה לטובתו ואחריותו, וכל עסק טוב וסחורה טובה שיזדמן לידינו בהם, יהיו מעותיו קודמים למעותינו, וככה נתנהג תמיד עד שיעלה רווח מהן סך פלוני. כלומר, המהר"א מייצר כאן היתר עסקה גם קצת שונה ממה שיש לנו בסוגיה. אנחנו מגדירים את כל הכסף בחצי הראשון של הזמן, כפיקדון. אם זה פיקדון, עכשיו אני יכולה לקבל רווחים. מצד שני, אם העסק קורס, אין לי את השקט, תכף נראה איך הוא מטפל בזה, בדומה קצת למערם, בדומה לתרומת הדשן, אין לי אפשרות לקבל את הקרן בחזרה, כיוון שבפיקדון אם זה אונס, אני אכלתי. מהרגע שהגענו לסך מסוים, כן, עד שיעלה רווח מהן סך פלוני, בוא נקרא את ההמשך, ומיד שיעלה רווח כנל, אזי מאותה שעה והלאה, יהיה כל המאות קרן, ורווח בידינו הלוואה גבורה, עד זמן פלוני. כן, אז חצי מהזמן, הזמן הראשון הוא מוגדר כפיקדון. הפיקדון אומר, המלווה יכול לקבל רווח בשקט, אין פה איסור ריבית. כמובן, אם יש רווח, אם אין רווח, אכל אותה. מנקודת זמן מסוימת, ברגע שהרווח מגיע לסך מסוים, אנחנו מגדירים את כל הכסף כהלוואה, ואם זה הלוואה, עכשיו רווח, הבעלים, הבעל הכסף לא יוכל לקבל, אבל יש לו עכשיו ביטחון שהקרן תחזור אליו. אז כן, זה כבר מנגנון מאוד, מאוד מפותח, שבעצם בצורה עוד יותר מהודקת מהסוגיה, שומר גם על הלווה וגם על המלווה, גם על בעל הממון וגם על בעל העסק, כן? במידה והעסק מצליח, אז במידה והעסק קורס, תכף נראה, עקרונית, הלווה לא צריך להחזיר את הכסף, כיוון שזה פיקדון בחלק הראשון, כן? ובעל הממון מפסיד. שוב כאמור, נראה איך הוא מטפל בזה. אם העסק כן מרוויח, אז עד סך מסוים, אנחנו מגדירים את זה כפיקדון, ועכשיו בעל הממון יכול לקבל ריבית בשקט. אבל כדי שגם ללווה זה יהיה שווה, לבעל העסק זה יהיה שווה, והוא לא יצטרך לנצח לשלם ריביות על הממון שקיבל, אנחנו מגדירים שמשלב מסוים, של רווח מסוים, הכסף עצמו יהפוך להיות הלוואה, ואז יש ביטחון לבעל הממון שהוא יקבל את הכסף, אבל הלווה המתעסק, בעל העסק, יכול עכשיו להיות בשקט שכל הרווחים יגיעו אליו. אז כאמור, זה מבנה מאוד מפותח ויפה, מנגנון כלכלי מהודק היטב, ורק את הנקודה הראשונה מהדק המערם. ואם אנחנו נאמנים לומר שהיה זה הפסד באחריות במעותיו של בעל השטר, אם לא בעדים כשרים. ואם יעידו עדים הכשרים שהיה הפסד במעותיו של בעל השטר, נזכר להם,
אין אנו נאמנים לומר שהיה זה טרם או קודם שעל הרווח הנ"ל, אם לא בשבועה חמורה, כמו שיחמיר עלינו בעל השטר. כלומר, כדי להוכיח שהיה הפסד, הפסד בתקופה שעדיין שזה היה עדיין פיקדון, וזה האזור היחיד שבו יש לנו חוסר ודאות למלווה, לבעל הממון, שהוא מפסיד את הכסף שלו, זה יקרה בתנאי שיבואו שני עדים כשרים. כאן הוא לא מעמיד את זה דווקא בשעת ובכנסת הגדולה. אני חושבת שבפוסקים אחרים מתואר שהעדים יבואו להעיד על זה בזמן שספר התורה פתוח בין אשר יובא לציון בבית הכנסת, וגם שבועה חמורה. אז בעצם יש לנו כאן שוב מנגנון מעניין, כן, שוב שמגדיר שהזמן הראשון הוא פיקדון, הזמן השני הוא הלוואה, ובעצם המערכת המתוקמת הזאת מאפשרת למלווה להיות בשקט, שיוכל לקבל רווחים על כל חלק הזמן הראשון, כמו שמוגדר מראש את הסכום שבעצם הוא יקבל, ועדיין זה לא יהיה מוגדר כריבית קצוצה, כיוון שהכסף מוגדר כפיקדון. במקרה שהעסק קרס, אז אם יבואו עדים, קשרים ושבועה, אז באמת זה המקרה היחיד שבו המלווה מפסיד את הכסף שלו, אפילו את הקרן, וכאמור, זה נקודת חוסר הוודאות שנשמרת גם בהיתר עסקה של המהר"ם, אבל בכל מקרה אחר שהעדים לא מוכנים להעיד, או שהבעל העסק לא מוכן להישבע, או שבית הדין לא מוכן להשמיר אותו, אז בעצם יש ביטחון מלא למלווה, לבעל הממון, שהוא יקבל רווחים כמו שהוגדר מראש עד סך מסוים, והוא גם יקבל את הקרן שלו בחזרה, כיוון שהכסף הופך להיות הלוואה, ועל הלוואה כאמור הלווה חייב אפילו במקרה שלו. נקודת חוסר הוודאות כאמור נשמרת, כיוון שאם העסק קורס, ושני עדים מוכנים ובעל העסק מוכן להישבע, שזה קרס לא בגלל פשיעה, אחד, וקרס לפני שהגיעו לרווח מסוים, כלומר באותו זמן שבו זה הוגדר כפיקדון, עדיין נקודת החוסר ודאות נשמרת. הגלגול האחרון זה מה שהיום נהוג, היתר עסקה בבנק, בעצם חוזר לעיקרון של היתר עסקה שיש לנו בסוגיה, שבה הכסף עצמו מוגדר חצי כהלוואה, חצי כממון, חצי כהלוואה, סליחה, חצי כפיקדון, אבל על מנת לשמר את הוודאות שלה, שלה, שלה מלווה, אז באמת הוא, כמו שראינו פה בתרומת הדשן ובמהר"ם, הלווה יצטרך להוכיח שבאמת הכסף, בעצם כן, העסק הפסיד, קרס, לא בגלל פשיעה שלו, ובעצם מה שבעצם מצטרף לי עוד, או מתחדש בתוך היתר עסקה הזה, שאנחנו נוהגים בו היום, זה דמי התפשרות. בוא נקרא, אנו החתומים, אתה מתחייבים בזה שכל ענייני הכספים שיש בהם איסור ריבית, יהיה בידי המקבל בתורת עסקה, וחלקו של המקבל יהיה מחצית מן הרווח, ובהפסד חס ושלום, יישא המקבל שליש והנותן שני שליש. אז קודם כל כן, זה תורת עסקה, ובעצם חצי מהרווחים מקבל, מקבל המלווה, חצי הלווה, ואם יש הפסד, אז שימו לב, יש כאן חלוקה לא שוויונית. למה? הגיוני, בגלל שבסופו של דבר המתעסק צריך לקבל איזשהו תשלום על העבודה שלו, ולכן הוא, אם אנחנו מגדירים אותם כשותפים, אז הוא צריך לשאת פחות בעלויות ההפסד. על המקבל להוכיח שנהג ועסק בנאמנות בדמי העסקה, וחובת ההוכחה תהיה כפי המפורט ביתר עסקה של תיקון המהר"ם, כלומר חוזר למהר"ם, שבועה ועדים, אומנם מוסכם, וזה החידוש, שאם ייתן המקבל הנותן עבור חלקו ברווחים, כפי הנהוג בבנקים, או כפי שיוסכם ביניהם, יהיה פטור מחובת ההוכחה ומותר לרווחים יהיה לבד. כלומר, יש אופציה ללווה ולמלווה לעזוב את כל ההתחשבנות המדויקת, האם היה רווחים, מתי הרווחים היו, הם היו בתקופת ההלוואה, בתקופת הפיקדון, על מחצית ההלוואה, על מחצית הפיקדון וכו', ולהגדיר דמי התפשרות קבועים מראש. ויש להם אפשרות להגדיר מראש שהם בוחרים ללכת למסלול של דמי התפשרות שמוסכמים ביניהם, שזה בעצם דמי הריבית, אם ננסח את זה בצורה קצת גסה, ואז בעצם מה שקורה זה המלווה, או כן, בעל הממון, יקבל את הקרן שלו בחזרה, פלוס דמי התפשרות שהם דמי הריבית, במידה ובעל הממון לא רוצה להתחיל לעמוד בבית משפט, בבית דין, שבו הוא יצטרך להוכיח האם הוא פשע, האם הוא לא פשע, האם הוא יורווחים או לא יורווחים, האם מה קרה וכו' וכו', והנחי שסביב להניח שזאת תהיה דרך המלך שיבחרו רוב רובם המוחד של בעלי העסקים, אבל העובדה שעדיין חלקם יבחרו אחרת, היא עדיין מייצרת נקודת חוסר הביטחון. אני אעיר בסוגריים שבעשורים האחרונים היו כל מיני סיפורים של קריסת בנקים וקריסת מניות,
שבאו בעלי כן, המשקיעים עם היתר עסקה ובעצם תבעו את הבנקים, וכלל כן, הסעיף הזה שעדיין מאפשר כן, למקבל הכסף להוכיח שבעצם הוא לא חייב לשלם כסף, אלא הוא יכול להוכיח מה גרם להפסד, בתי המשפט פסקו לאור היתר עסקה שהמשקיעים מפסידים, והסיפורים האלה הם חשובים כי הם בעצם עוזרים לנו להחזיק את זה שהיתר עסקה לעולם לא סוגר את הדלת, את החורים מכל הקצוות. ועדיין חוסר הוודאות של המשקיע, חוסר הוודאות של בעל הממון נותרת לנצח, נותרת אמיתית, באמת, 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 באמת. ובשם חוסר הוודאות הזאת יש לנו כאן הבחנה בין השכרה לבין הלוואה, ולכן יכול המשקיע, כן, בעל הממון, המלווה, לקבל כסף בתורת היתר עסקה. אז כאמור, אלה ארבעת הגלגולים שיש לנו להיתר עסקה. הסוגיה שבה מגדירים את הכסף חצי כהלוואה וחצי כפיקדון, על ההלוואה אי אפשר לקחת ריבית, אבל יש ביטחון שיחזור. הפיקדון אפשר לקחת ריבית, אבל אין ביטחון שיחזור. תרומת הדשן שבעצם מבקש להגדיר את כל ההלוואה כפיקדון, וכמעט בטוח הוא יחזור למלווה בגלל שצריך את העדים, אבל אולי לא. ותקנת המערם שבעצם מגדירה את תחילת התקופה כפיקדון, את המשך התקופה כהלוואה, ושוב מייצרת בעזרת העדים והשבועה ביטחון כמעט מוחלט למלווה שהכסף יחזור, אבל עדיין רק מוחלט, וגם הרווחים. והיום, כמו שראינו, עדיין מגדירים חצי כהלוואה, חצי כפיקדון, ואפשרות לדמי התפשרות שבעצם כמעט סוגרים את הדלת מפני אפשרות שהמלווה יפסיד את הקרן, ואפשרות סבירה שבמידה ויש רווחים הוא יקבל גם את הרווחים שלו, ועדיין משאירים את האפשרות שאולי לא, והאולי לא הזה כאמור מאוד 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 חשוב. נחתום בשתי הערות קצרות. אחד, מה היחס של חכמי ישראל להיתר עסקה? אז קודם כל צריך לדעת שהאגרה בשתי הערות שלו, במעשה רב ועל שורן ערוך, אוסר היתר עסקה, מאוד מאוד התנגד אליו. יש היתרי עסקה של תלמידו רב חיים שהוא חתום עליהם, אז לא בדיוק ברור האם אגרה היה חלוט שם, או שיש אזורים שהוא כן התיר אותם, אבל צריך להכיר את שיטת אגרה. אגב, בזה יש שלוש שיטות אחרות. כן להגיד שבדיעבד זה בסדר, כי אין מה לעשות, כדי שעולם כלכלי, בוודאי בכלכלה המודרנית יעבוד, צריך ריבית, אחרת בעלי עסקים לא יוכלו לקבל עסקים, אחרת אנשים לא יוכלו לקבל הלוואות, ממש כשם שהלל הזקן תיקן את הפרוזבול, כי ראה שנמנעו העם מלהלוות זה לזה, אז גם זה מייצרים יותר עסקה, כי נמנעו העם מלהלוות זה לזה. אחר כך שיטה יותר קיצונית, שאומר גם לכתחילה, כדי לאפשר חיי כלכלה זורמים, זה לא בדיעבד, אלא זה לכתחילה, וההיתר הזה הוא עדיין שומר על היסוד החשוב של חוסר הוודאות של המלווה, שבעצם אותו רצתה התורה להחזיק. והחתם סופר יש לו אמירה שאומרת, אפילו לבעלי נפש זה מותר, כלומר זה לא רק לכתחילה, אלא זה ממש ממש בסדר, וזו אמירה כבר קיצונית וחזקה. כן, יש שתי שאלות חזקות שהיתר עסקה ממשיך ללוות אותנו. אני אתחיל מהשאלה השנייה שכתובה כאן, כי היא שאלה חריפה. כמו שאמרתי, היתר עסקה, הזרע שלו נמצא בתוך הפרק שלנו, שעוסק בדיני עסקאות ולא בדיני הלוואות, ולהיתר קוראים היתר עסקה. כלומר, באמת, היתר עסקה נוצר על מנת לאפשר לאנשים לקבל כסף כדי לפתח את הסטארט-אפ שלהם, לפתח את העסק שלהם. ואז יש מה לדבר על עסק, על שותפות ברווחים, שותפות בהפסדים. האם זה נכון להשתמש ביתר הזה גם להלוואות שהנושא שלהם הוא לא פתיחת עסק? כמו לדוגמה לסגור את האוברדרפט, כמו לדוגמה לחתן את אחד הילדים. זה סוגיה לא פשוטה ולא פתורה בכלל. והדבר הנוסף זה שהיום כשאנחנו לוקחים הלוואות מהבנק, או שאנחנו מקבלים הלוואות על קרן השתלמות, הבנק לוקח ממנו ריבית, על מינוס שיש לנו בבנק, חס וחלילה, אז בעצם היתר עסקה הוא יותר עסקה כללי, לא יותר עסקה ספציפית. כלומר, כל בנק שניכנס לחדר של מנהל הבנק, יהיה לו היתר עסקה והמגירה הוא תלוי על הקיר, אבל זה היתר עסקה כללי. האם זה בסדר להשתמש ביתר עסקה כללי, או שצריך היתר עסקה ספציפי לכל הלוואה? האם היתר עסקה עובד גם אם אין מודעות של הלווה ושל המלווה ברגע לקיחת הכסף? זו שאלה כללית שעסקו בה הרבה הפוסקים, ובעצם שתי השאלות האלה מייצרות כן סימן שאלה, האם עד כמה נכון להשתמש ביתר עסקה היום? אני אגיד שלמסקנה, כשרוצים לפתוח עסק, בוודאי שהדבר הזה הוא בסדר, גם כשרוצים לקחת משכנתה, אבל האם נכון להיכנס, האם אין בעיה
הלכתית, לא רק כלכלית, להיכנס למינוס. האם כשאנחנו משקיעות בקרנות השתלמות וכולי, צריך לבדוק איפה משקיעים ומה משקיעים? כנראה שהתשובה היא כן, אבל כאמור, אידך זיל גמור, בעזרת השם, שנדע ימים טובים ושמחים, ושגם הכלכלה במדינת ישראל ובעולם כולו תפרח ותצמח.